ללדת, יש לי רכב למטה בתוך החנייה, יורדים למטה, יש לי שתי אפשרויות. אני יוצא מהחנייה, אני יוצא שמאלה, אבל אז כדי להגיע לכביש, אני צריך לעשות עיקוף גדול מאוד, עד שאני מגיע לכביש שממנו אני נוסע לבית הרפואה. אם אני חותך מהחנייה ימינה, אני יכול לחתוך, אבל אז כמעט 100% שאני עושה לעצמי שריטה על הרכב מהחומה שנמצאת שמה, מתחילת הרכב עד סופו, אני מכיר את זה כבר, לא יהיה לי שום סכנה לרכב, הרכב יהיה תקין, הוא יעבוד, אבל שריטה לרכב תהיה. א', או שאני שורט את הרכב של החבר שלי, בטוח. בטוח. יש לי שתי פניות, תשימו לב טוב לשאלה. פנייה שמאלה, אני מוסיף עוד 30 מטר נסיעה כדי להגיע לכביש הראשי, אבל אז אני לא פוגע באף אחד. נסיעה ימינה, או שאני עושה לעצמי שריטה רצינית לרכב, או רצינית או לא רצינית, לא משנה, או לרכב של החבר שלי שעומד שם, אין ברירה אחרת לעבור שם בלי לשרוט אותו. מה נדרש ממני לעשות בשבת? האם נדרש ממני ללכת בדרך הקצרה יותר, לעשות פחות חילול שבת, ומה קורה עם הסריטה? מוצאי שבת, הוציא פנקס צ'קים, ותשלם לו שיתקן את זה. יעלה לך 1,000, 2,000, 3,000, 5,000 שקל, תתקן לחבר שלך. בשביל לא לנסוע עוד כמה, 30 מטר בשבת, זה נסיעה דאורייתא. לגבי הרכב שלו. או ביחס לרכב שלי, האם צריך להזיק את הרכב שלי? אבל החבר נעשה סיבוב יותר גדול. לגבי שלך, אני מספק. אתם תודו שלא חשבתם על השאלה היצירתית הזאת. לדע, אני נוסע לבית הרפואה. בשבת. למה? ביום כיפור. ביום כיפור שחל בשבת. האישה יכולה להמתין גם עוד 5 דקות, לא הבעיה הזאת. היא צריכה להגיע, כמו שדיברנו, היא צריכה להגיע לבית רפואה, זה בטוח. בשביל פיקוח נפש ייקחו אותה. אבל לא יהיה לה הבדל אם זה עוד 30 מטר או פחות 30 מטר. זה לא ההבדל. אני רגוע, שלב. מה אתה אומר, בועז? אתה תפסת את השאלה, תפסת את השאלה. העיקוף הגדול, העיקוף הגדול. המתמטיקאי הגדול שלנו, לא תפסת. העיקוף הגדול. כמה אתה לכביש, תעצור מונית. תעצור מונית זה או שיש או שאין, אני גר ברחוב שקט. אני גר ברחוב שקט. הסיבוב הגדול. תגיד לי, איזה מונית תעצור לי ברחוב ההגנה? אני אעמוד שם רבע שעה ולא יהיה לי מונית. השם ראש הרעש עם המנוע של ישראל הביאו בשבת. אה? הייתי שואלים אותו רדים, אם הוא מסכים, מהפכון ארוך יותר או לא ארוך יותר? תגיד את השאלה הזאת? נו. אז איך אתה מודד את הסריטה או לנסיעה של הרושים? אוי לי מי יצרי, אוי לי מי יוצרי. אני אגיד לך איך אני פשטתי את השאלה הזאת כך. יש שאלות ותשובות של הרב טייכטל. יש הילדים שלו, הוא חבדניקים. הוא, אני חושב ש... הוא לא היה חבדי, כך אני חושב, משנה שכיר, בסימן נ"ב, הוא מדבר על דבר דומה. יש לי, אני נמצא, יש פה חולה. החולה הזה צריך לאכול עכשיו פי הבריאות, לפי חוקי הרפואה, הוא חייב לאכול בשר, ככה אמר הרופא. יש לו בשר שלו, לא קשה. לי יש בשר קשה. האם אני מחויב לתת לו בשבת את הבשר שלי כדי שהוא לא יאכל את הבשר הלא כשר? הוא חולה, מותר לו לאכול בשר לא כשר כי הוא חולה. האם אני מחויב לתת לו את הבשר הכשר כדי שהוא לא יאכל בשר לא כשר? אז הוא התפלפל לכאן ולכאן, איך אומרים, בכל הכיוונים, ובסוף הגיע למסקנה שצריך לתת לו. כיוון שאתה גם כן מחויב ברפואתו של החולה, אז גם אתה צריך לתת לו. אבל במוצאי שבת הוא יצטרך לשלם לך על הבשר הזה שנתת לו. היה לו בשר, נתת לו את הבשר הכשר, מותר היה לו לאכול בשר לא כשר, אבל
מכיוון שאתה מחויב לעזור ליהודי, נתת לו, הוא יצטרך לשלם. עכשיו, לפי זה, לכאורה, בסיפור שלנו, אתה מחויב לשמור על הרכוש של הזולת. זה גם חובה שלך. יש לך פה אדם שצריך לצאת. אם אתה רואה אדם שצריך לצאת עם הרכב, והוא הולך לשרוט את הרכב שלך, במקרה כזה אתה חייב להודיע לו, תעבור, תעבור, אין שום בעיה, תעבור, תצא, תצא, כדי שהוא פחות חילול שבת יעשה. הוא יישא פחות, הוא יעשה פחות חילול שבת. תגיד לו. מוצאי שבת תוכל לבוא ולהגיד לו שישלם לך על הסריטה. אבל מה קורה כאשר האדם לא נמצא פה? מה קורה כאשר החולה יש לו בשר נבלה, הוא חייב לאכול בשר, ויש פה גם כן בשר כשר שלי. מותר לו לקחת את הבשר הכשר שלי בלי רשות? בקיצור, לגנוב? להחסיר לי אחר כך? יש לו בשר שלו, נבלה. בשר לא עבירה פה. אסור לו. אסור לו לעשות את זה. אם אני פה, אני מחויב לאפשר לו לקחת את הבשר הכשר. אבל אם אני לא פה, הוא לא יכול לעשות את זה על דעת עצמו. לכן שריטה שלו עצמו באוטו כן יכול. לכן שריטה ברכב של עצמו, מסקנה, הוא חייב לעשות, לא רק יכול, חייב לעשות. כי הוא נוסע פחות על ידי השריטה. שריטה ברכב של השני, אם השני נמצא פה, הוא מחויב לתת לך את הרשות. ואם הוא לא מרשה לי? לא מרשה, אסור לי. הוא מחויב, אני לא יכול לעקוף אותו. ובמקרה שהוא לא שם, אני צריך להקיף. אל תהיה בטוח. מה אני אגיד לך, יש אנשים קרי רוח, לא משנה באיזה מצב הם נמצאים, לא משנה באיזה מצב האישה שלהם נמצאת, הם נשארים, אתה יודע, רגוע. אל תגרום לי להגיד עוד מזה, אני אמרתי כבר את החצי הראשון, די לחכים, אה? אין כבר גבול בדברים האלה, נכנסת לחיון עכשיו. הנה, עכשיו אני אתן לך עוד גבול אחד, זה גם שאלה שהייתה אמיתית. צהל קיבל הנחיה לצאת עם טנק לאיזשהו מקום בשבת. הפתח של הבסיס, איפה שהם היו, אם הוא יוצא הוא קורע את העירוב. רק רגע, אבל אם הוא יקיף, יש לו אפשרות להקיף, מרחק גדול יותר, הוא לא יקרא את העירוב. אם הוא קורא את העירוב, החיילים שובשים כולם, לא יכולים לצאת, לא יכולים לצאת. כולם חילולי שבת, כולם. כן. בלי חילולי שבת. הם לא יודעים אם זה נקרא. הם לא יודעים אם זה נקרא או לא. אתם יודעים מה? אתם יודעים מה? בצורה אחרת. אתם נתפסתם על העירוב, אז בצורה אחרת. אם הוא יוצא דרך הפתח הזה, הוא הורס איזה אוהל גדול שנמצא שם בזה, איך אומרים, מרים אותו. כל החבר'ה נשארים בלי אוהל כל השבת. לא, לא נעים. אם הוא יעשה עיקוף, הוא לא הורס לאף אחד כלום. לא, אבל אני חייבת פה לשאלה, כי האוהל לא גם יש לחיילים, יש לצהל. לא, הוא לא, כי צהל יש לו רשות, השאלה הוא גורם להם, אתה יודע מה, זו שאלה טובה, אבל בוא נגיד שזה שלהם, לצורך הדוגמה. כן. לפי מה שלמדנו, עכשיו התשובה היא מאוד ברורה. הם מחויבים להגיד לו... סע. סע בדרך הקצרה. כן. כן, הם מחויבים. גם הוא חייב. אבל אם הוא יוצא באמצע הלילה והוא לא יכול לשאול אותם, הוא צריך להקיף. למה הוא צריך לשאול אותם בכלל? כן, זה לא שלהם. אבל אם זה... הוא יודע, זה לא שלהם. אה? זה לא שלהם. זה מה ששאלתי. אתם צודקים. הדוגמה הזאת זו דוגמה שאתם יכולים להתווכח עליה. זה קל וחומר שיש לו פרחה, אתם יכולים להתווכח על זה. אבל אני מנסה להעביר את הרעיון, כאילו, את הרעיון. השבת זה גם החושתה לשיטתה. אני חושב לך, יש איזה מדרכה גבוהה או משהו, שאתה לא תערוס אם תלך ישר. אתה עושה אותו שלך, לא יותר מקום. אבל הדרך זה משם. עכשיו אתה אומר, אתה חייב להורס לאוטו שלך? כאילו, שאלה טובה. אני אומר, איפה הגבול בדברים האלה? אתה לא יכול לשאול את הברכב.
למה? הוא אומר, זה לא מדרכה, אתה נוסע על מדרכה, תצא ישר. למה אתה נוסע על הכביש? לא, אתה מדרכה. נגיד, אילו יצאו שאתה, יש כזה מכשול כלשהו, שאתה לא תערוס את המכשול, לא תערוס לעירייה, שום דבר כזה בתופה. אבל אתה תגרום לנזק מהאוטו שלך, אבל אתה תגיע למחוז כזה. לא, הגבול הוא מאוד פשוט. כל דבר שמצריך ממך מחשבה ואתה מבולבל, כמו שאמרו קודם, אל תתבלבל, סע ישר. הבעיה היא שהבן אדם הזה יודע, הוא מכיר את שתי הדרכים, הוא יכול זה או זה לעשות. באותה מידה, וזה לא יפריע לו, וזה לא יבלבל אותו. במקרה כזה הוא מחויב לעשות יותר. אני יכול לעשות ישר, לעשות את הדרכים, ומצא שבת, דלת. אבל אני הגעתי לה, הכנתי שם, ברבית רפואה. נכון. זה בדיוק מה שאנחנו מדברים. אתה חייב להוסטרפת. ודאי. אני שומע, זה... בעינם בסוף לא יכול לשאול שבת כזה. כל חיון, זה לא יכול להיכנס. פעמון שבת אחת, זה בעצמת. כל חיון יש לך איזה, יש לך איזה מושלים כאלה, אתה? עוד פעם, אתה מדבר על בן אדם שיודע בדיוק מה הוא עושה ומה... לא, הוא לא מכיר את החניון. מי שלא מכיר, לא מכיר. אתה בדרך הרגילה. אבל אדם שיודע בדיוק על מה מדובר ואיך הוא מקצר לעצמו את הדרך, והוא גם נמצא ביישוב הדעת לעשות את זה, אז בפרט אישהו שם. אני לא מבין למה אתה מסובב, אתה נתת החניון, יש לך מסלול כזה. אתה תלך לשם, תצפור את כל האוטו. מה זה? אני לא כל כך מבין, למה אני דופק את זה? אתה נתת דוגמה רב לסריטה. אבל אני אגיע לבית הרפואה. אתה בית הרפואה. איך אני אגיע? אולי אני ארוס את האוטו תוך כדי והוא לא יצליח להגיע לבית הרפואה? אם במוצאי שבת הוא יהיה ארוס, למה שעכשיו הוא לא יהיה ארוס? לא כך הבנתי את זה. לא, אתה יודע מה, זה לא ירס לגמרי. אפילו אם יש ספק הכי קטן שעל ידי זה הרכב לא יהיה תקין לנסיעה הזאת, הוא לא צריך לעשות את זה, הנה לך גבול. אבל אם מדובר, כמו בדוגמה שלי, שכשהוא יוצא, הוא עושה איזושהי סריטה, בסך הכל סריטה. אז אתה מדבר, זה הוא רוצה לדעת, האם זה, אתה יודע שאתה עושה סריטה. כן, אני יודע את זה גם מיום חול. אתה יודע שתשלם כך וכך, התגרת. כן. אבל הוא אומר, איפה כאילו הגבול? ואתה יכול לעשות נזק גם יותר גדול אולי מסריטה, אבל לא יותר מדי גדול שכבר ישביט את הרכב, הוא יגרום לו נזק גדול. או ספק על כל פנים שישביט את הרכב, הוא יעשה לו ספק, כן. אם זה הספק, אז בוודאי שאני לא אכנס לזה. בנוסף לזה, שאם אני נמצא באיזשהו מתח ולחץ וקשה לי לתמרן בדברים מוזרים, זה גם סיבה שאני לא צריך לתמרן בהם. אבל כשאני לא בלחץ ושאני יודע לתמרן בזה טוב, איך אני יכול להטיל את זה? עכשיו אני רוצה להתייחס לדבר נוסף. כמה פרטים אדם ששליח של הרבי, שנמצא באיזשהו מקום בארץ או בעולם, והוא עשה שם, החזיק מניין, עשה פעילות. באיזשהו שלב נשבר לו, הוא רוצה לעזוב. הוא הודיע לממונים שישיגו מישהו אחר ממקומו, הם השתהו, וצריכים התאמות ובדיקות ועניינים, והוא כבר נמאס לו, הוא רוצה לעזוב כבר. הוא מתקשר לשאול האם מותר לו לעזוב, לקום, לקחת את הפקלאות שלו וללכת, לקחת את החפצים וללכת נכון להרגע, נכון לעכשיו. על פי הלכה, הוא שואל שאלה הלכתית, האם זה מותר על פי הלכה, לקום, לעזוב את המקום, עדיין לא הגיע השליח השני, זהו זה. אז אני שברתי את הראש, אמרתי, באמת, מה אתה יכול להגיד לבן אדם? אז קודם כל, צריכים לבדוק. האם הסיבה שהוא רוצה לעזוב זה סיבה של פיקוח נפש? או סיבה של שלום בית, או בעיה קשה של חינוך ילדים. צריך לבדוק את זה, זה הבעיות האלה. שלושת הבעיות נניח לא היו בסיפור שלו. לא היה בעיה של פיקוח נפש, לא של שלום בית ולא של חינוך ילדים. והוא שואל האם אני יכול לעזור? התשובה היא באלף רבתי לא. שואל אותי מאיפה המקור לזה? אמרתי לו, זה כתוב בגמרא. איפה זה כתוב בגמרא? אתם רוצים לנסות ניסיון? אה? אף ביקר, אבל אתה מלמדת לנקות, אבל אתה מגדל. יש לו פניות למשהו, יש לו פניות לכל למשהו, הוא לא יכול ללכת אותו לדבר. יש לי תלויים בו. מדברים רבו היינו. כבר יש ציבור. אפילו כל שקט. הגמרא אומרת במסכת סנהדרין, לא עושים ספינה טובה. אם רבים צריכים לו, אז... לא, אבל כל מה שאתם אמרתם זה דברים טובים ויפים. אבל הם לא, איך אומרים, מחייבים, כן.
בגמרא בסנהדרין בי"ז מסופר סיפור המפורסם, וגם רש"י על התורה מביא את זה, שכל הזקנים, כשהשם ישרה עליהם שכינה, הם התחילו להתנבות, נשארו, אחרי זה יצאה מהם הרוח הקודש, והם הפסיקו להתנבות. חוץ משתיים, אלדד ומי דד. ואמר יהושע למשה רבנו, אלדד ומי דד מתנבים במחנה, אדוני משה כלאם. אומרת הגמרא, מה זה אדוני משה כלאם? אתל עליהם צורכי ציבור. יש שם כמה פירושים, נכון? ויש גם תוספות, ויש גם מה הכוונה ומה הוא התכוון, אבל בגדול, אדוני משה כלאם, אתל עליהם צורכי ציבור, והם קלים מעליהם. כן. כן, אתה יודע. ציבור זה לא פשוט. אז שאלתי את עצמי, מה זאת אומרת? הם יראו שהם מתחילים להיקלות, אז הם יברחו מהתפקיד. מה עזרתם? מה העניין? למה? אתה אומר שזה כביש רק חד צדדי. אדוני... אתה טועה עם השלוט על הציבור, אתה לא מדברוח את זה. לא, זה לא שליטה. אתה להם צורכי ציבור. יש שררה ויש צורכי ציבור. צורכי ציבור זה דבר שהוא עמל. אז הם אומרים שזה קשה, הוא יעזוב. סימן שאסור להם לעזוב. בגלל זה הם לא עזבו, ובגלל זה הם יהיו. אחר כך מצאתי שהכי קרי לב מביא את הראייה הזו. אז אמרתי, ברוך שזה כיוונתי. הוא מביא שאסור, גבאי לא יכול לעזוב את התפקיד שלו, אתם שומעים? גבאי לא יכול לעזוב את התפקיד שלו בלי רשות, אלא אם כן מעזיבים אותו, או שכולם מסכימים, כן? גבאי לא יכול לעזוב את התפקיד שלו בלא רשות, לא יכול... כי זה דרך רק הלוך, זה לא דרך חזור. ככה כותב הכי קרי לב. הוא מביא את זה עוד ראייה, הוא מביא מהריבש ועוד ועוד. לא, השאלה שלי, למה לא להביא את זה מאדם שגלש, המגלים רבון, רבים צריכים לו, וכל מיני כאלה ש... כמו חיה, נוחמה, או איש, זה הרבה דברים נפלא. אני אגיד לך למה, משום שהוא יכול לבוא ולהגיד לך, אין לי תלמידים. אני רוצה דבר אפילו יותר נמוך. חבל עלינו תלמידים. לא, הם לא צריכים אותי, יש שם איזה אחד גבאי שפותח את הבית כנסת כל יום, הם באים להתפלל גם בלעדיי. אבל אתה שייך לצורכי ציבור. צורכי ציבור, אתה מחויב, אתה לא יכול להגיד אני לא רוצה. אלא הציבור משחרר אותך, אבל אם לא, אתה לא יכול להשתחרר לבד. אז הוא סבר וקיבל. קיבל, הוא הסכים. הסכים. עכשיו אני עובר לנקודה נוספת. הרבה זמן הייתה